הסיבה שהעברתי אותו לאנקורי היא לא רק בגלל הלימודים. אני הרגשתי שאני מאבדת את הילד, שמבחינה נפשית אני הורסת אותו, שהערך העצמי שלו נהיה אפס, וזה הכי היה, עם זה היה לי הכי קשה להתמודד. וביום שהוצאתי את כל הסטיגמות מהראש והסכמתי ללכת, תבין, תראה, תראה, תבין, ואמרתי, אני הולכת לראות. התרשמתי ברמות על, האינטואיציות החדות של האימהות זה דברים עלו שאי אפשר לתאר אותם. ביום חמישי באתי עם עמית, וביום ראשון הוא למד שם. ביום שני הוא בא עם חיוך מאוזן לאוזן, שכבר לא ראיתי אותו מחייך חודשים. נגמרו המלחמות בבית, הוא לומד, והדבר הראשון שהוא אמר לי כשהוא חזר מהבית ספר, זה שמורים חדשים שנכנסו לכיתה קראו לו עמית, בשם שלו, לא תעודת זהות, ולא רום. הימים הראשונים הילד בקושי הביא את עצמו להגיע לשם, אבל פשוט תוך שבוע לא היה צריך יותר להעיר אותו בבוקר, לא היה צריך להסיע אותו, הוא פשוט עלה על אוטובוס ונסע לבית ספר, כמו שהוא נוסע לים. זאת אומרת, זה פשוט היה, הפך להיות מקום שהוא רוצה להגיע אליו. זה היה לא יאומן. הרווחתי ביג טיים. הרווחתי ילד מאושר, אין מלחמות בבוקר, הוא קם בכיף. אני לא צריכה להילחם בבוקר, תקום, לא תקום, יש אחריות. זה הרווחתי ביג דיים, אין מלחמות, שקט, תעשייתי בבית, כולם מבסוטים. זה פעם ראשונה בהיסטוריה של לימודיו שהוא קם בבוקר בלי שהייתי צריכה להעיר אותו 200,000 פעם, וממש למשוך אותו ולדחוף אותו מהמיטה החוצה להסעה ולבית ספר. פעם ראשונה בהיסטוריה שהוא קם מיוזמתו בכיף בבוקר והולך לבית ספר. זה, מבחינתי זה כבר היה מהפך מטורף. ואחר כך זה התחיל מזה שפתאום ראיתי אותו מושך כיסא ומתיישב בשולחן שיש לו בחדר שהוא לא נגע בו בחיים. השולחן הזה הפך להיות איזה מין סטנד מעמד כזה לבגדים, לכל מיני שטויות. הוא פעם ראשונה בחיים השולחן הזה היה פנוי והוא התיישב ללמוד. ישב ולמד למבחן ועשה שורי בית ועשה עבודות. זה ממש כמו לראות את ישו הולך על המים בערך. הבחירה באנקורי אפשרה לי להיות אימא אחרת במובן של לשחרר. זאת אומרת שאם בבית ספר רגיל הייתי צריכה יותר לשאול לשיעורי בית, להקים בבוקר, ללכת, לקום, כל הזמן להעיר, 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 פה האחריות עברה אליהם. אני גיליתי בעצם שגם אני משוחררת. וחוץ מזה, אני אוטומטית הופכת להיות היום אימא יותר טובה, כי כמות המלחמות שבינינו ירדה. לא צריך להילחם על לקום בבוקר, לא צריך להילחם על להתכונן למבחן או הכנת שיעורים. זה נחסך ממך. זה הפך להיות שלהם. וזה כיף.